אז האם אחים לנשק זה פשוט עוד סוג של שוברים שתיקה? בטח כבר ראיתם את הקטע הזה שאחמד טיבי התלהב ממנו כל כך. If you want pilots to be able to fly and shoot bombs and missiles into houses knowing they might be killing children, ממש התלהב ממנו. ראיתי טייסת אתמול שהודיתה שצהל מפציץ ילדים. אז ובכן, אחים לנשק זו לא עמותה של מילואימניקים, זו מיליציה של מיליונרים שמטילה אימה על כל מי שמעז לחשוב אחרת ממנה, מישהו רוצה אולי לזהות תהליכים. אז הייתה פעם עמותה שקראו לה אחים לנשק, אבל תחקיר של יגאל מלכה גילה לנו שהיא נמחקה מזמן. אחים לנשק החדש זה סתם שם בדוי שימצא עמותת עתיד כחול לבן, שלפי רשם העמותות המטרה שלה היא קידום מדינה פלסטינית. מי מאחורי עמותת עתיד כחול לבן? ובכן, בין השאר מיליארדר בשם אורני פטרושקה. ומה עוד יגאל מצא? הנה אורני פטרושקה באירוע של שוברים שתיקה. אין לי משם איזה זיכרון חזק במיוחד, חוץ משהיינו צריכים לסדק ילדים. בארץ, אחים לנשק מאוד מתאמצים להסתיר את המטרות האמיתיות שלהם, ולא לקרוא לעמותה שלהם בשמה האמיתי. הם מתחפשים למילואימניקים שמודאגים, ממש לא ישנים בלילה, שמה תהיה פה דיקטטורה משיחית, דבר כמובן מגוחך מכל בחינה, דמוקרטיה, תרשו לי לנחש שהם לא באמת מאמינים בהבלי הדיקטטורה האלה, אבל צריך לשמור על פסון. לכן הם הורידו בכוח בהפגנה בקפלן שלטים נגד הכיבוש שמישהו הרים, כי הרי צריך להסתיר את כל דגלי פלסטין וכולי מאחורי ים כחול לבן, וזה נהיה קטטה המונית האירוע הזה, הם הלכו מכות, אשכרה מכות, אתם איתי בזיהוי תהליכים, מיליציות פרמיליטריות, ממומנות על ידי עשירי ישראל, כן? אבל בחול, אופסי, מסתבר שהכיבוש זה בכל זאת העניין, ודמוקרטיה זה לא כל כך העניין, כי הם לא באמת חושבים שהם ישכנעו את הישראלים, לכן הם רוצים שמישהו יכפה על ישראל לסגת מיהודה ושומרון, כלומר שארצות הברית תכופף את ידם של המצביעים הישראלים. דמוקרטיה! אתם מבינים מה עוטפים לנו פה בדגל ישראל, כן? עוד עלילת דם שבה יהודים הורגים ילדים.